השלום הוא באמת לא רק בתפילות. השלום הוא באמת רק בתפילות. השלום הוא באמת רק בתפילות. האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. היוזמה הזאת של הליונס, שהתחילה לפני 11 שנים כאן ברעננה, היא באמת יוזמה חשובה. כי בסופו של דבר, אם הילדים שלנו ימשיכו ויציירו לנו את השלום, אולי הוא בסוף יגיע. אולי הוא בסוף יהיה כאן, ואנחנו נוכל, כמו שאנחנו אומרים, לחיות בשלום, בשלווה ובשקט. לחיים יותר טובים, לסביבה יותר שקטה, לחברה יותר בריאה. יבואו כבר כולם וישמע כל העולם ששינו את הכללים לחיים יותר טובים. מי ייתן ומפעל חשוב זה יהיה צעד להגשמת חזון השלום באזורנו ובעולם כולו. אני מקנא בכם על הכישרון הגדול שבו התברכתם. אילו ראיתם את יכולת הציור שלי הייתם מבינים למה אני אומר את הדברים האלה. ועל היכולת שלכם לתרגם רעיון מופשט ללא מילים, אלא תוך שימוש בצבע בלבד. שמיים בצבע של תכלת, עצים וצ'עים ירוקים, כוכב שנצנץ אל הערב, גגות רעפים אדומים, ענן באפור ולבן גם, אוקיינוס בצבע כחול, שמש וקל כתום בים של עולם גדול. עצים שצומחים וגן של פרחים,